תשמע, אני מתייחס, אני חשב, הייתי בסוג של דילמה, איך להתייחס למה שראינו אתמול. ברור שהתמונות אתמול מקיסריה הן תמונות מבחילות, כי פגיעה שהיא עד אומינם, כלומר לא לגופו של עניין, אלא לגופו של אדם, וזה יכול להיות בשכול, וזה יכול הצורה שלו, היא פגיעה שמוגנת בחופש הביטוי, אני לא אומר, חופש הביטוי נותן גם חסות לדברים המכוערים והמגעילים ביותר, אבל היא לא ראויה, כמו שאומרים באנגלית. אבל אני רוצה להגיד לך את הנקודה, זה לא משנה אם מדובר במשפחה שכולה ממלחמה, או מטרור, או מסרטן, או מתאונת דרכים. אין קשר בין הדברים, אפשר למחות נגד הדברים בצורה בלי לערב, בלי להכניס את האלמנט הזה שהמכוער, מבחיל ומחפיר. מצד שני, פה באבל, כי צריך להיות אבל. למה צריך להיות האבל הזה? כי אי אפשר ש-60 שנה צד אחד תמיד מגנה, תמיד אומר, אני לא מקבל את הדברים, ויוצא ואומר באופן ברחל ביתך הקטנה, הדבר הזה בלתי מתקבל, not done. אבל שהצד השני שרואה דברים, כולל על יוני נתניהו, כולל דברים שנאמרו להורים שקולים, אותו סימון שעשה חבר הכנסת אחמד טיבי וכולי, פחות מתרגש מזה. רוצה להראות לך ציוץ של בן דרור ימיני, לא איש ימין, מה הוא כתב היום, ואני מסכים עם הציוץ הזה לחלוטין. אל תגידו לאן הידרדרנו, משום שגידולי פרא יש בכל מחנה. 98% מאנשי הימין גינו את ההפגנה המתואבת ליד בית משפחת פרקש, וטוב שגינו. זה אומר שלא הידרדרנו, והלוואי שהשמאל הציוני היה מגנה את השמאל המטורף האנטי-ציוני, כפי שהימין מגנה את הימין המטורף האנטי-ציוני. נקודה. זהו. פשוט בלי גלגול עיניים ובלי מוסר כפול. אל תשתמשו בעד אומינם, אל תלכו לגופו של אדם או לשכול של אדם או לכל דבר אחר. אפשר להתווכח בצורה עניינית, אפשר למחות קשה וחריף בצורה עניינית. אין לי ויכוח איתך, אפילו שאנחנו מכירים חלק שם מהמפגינים שהיו ושהיו אנשים טובים, אבל אני חושב שפה מעל ומעבר, וגם ראש הממשלה התייחס לכך ממש בדקות האחרונות. בואו נראה את הדברים. כאח שקול, אני מתקשה לשמוע את האמירות שאחי יוני שנפל במערכות ישראל, יוני היה מתבייש בך, יוני היה מתהפך בקברו. ולכן כשאני שומע אמירות כאלה מכוונות לאחרים, כמו שנעשה בקיסריה, אני מגנה את זה בכל תוקף. אנחנו חייבים לכבד את תחושת האובדן של המשפחות השכולות באשר הן, ואני אומר את זה לכולם, מימין ומשמאל. אני חושב שלא צריך להוסיף בעניין הזה. אז בואו נראה מה יש לנו היום. יאללה. אחלה תוכנית. הערב בסיפור המרכזי, חשיפה, תכתובות בין שרה נתניהו לבין רוני מנה. מה כתב איש העסקים לאשת ראש הממשלה? מיד, כל הפרטים. חבר הכנסת ניר ברקת מהליכוד יהיה איתנו באולפן. הטרור החקלאי נמשך, ערבים ממשיכים לפגוע במשק חקלאי יהודי באין מפריע. האם יש דין אחד לאנשי ימין ודין אחר לאנשי שמאל? וגם, אנשי ביטחון בכירים מעידים על חוסר ביצוע הנחיות של הדרג המדיני במהלך אינטיפאדת הסכינים. הסיפור המרכזי, מתחילים. ערב טוב לצופות ולצופים, ערב טוב בועז, וערב טוב לחבר הכנסת ניר ברקת. ערב טוב לכם. רגיל פעם לדבר רק ראש עיר, אבל עכשיו אתה חבר כנסת. פחות אינטנסיבי הייתי אומר, לא? זה תלוי באישיות שלי. אני לא יודע מה זה לשבת בצד, ולכן אני מסתובב, חורש את הארץ, מכין תוכניות עבודה, מסתכל קדימה, מניסיוני כראש עיר וכיזם, ומציע רעיונות, מגבש רעיונות, ואני רואה בזה הכנה לפאזה הבאה, בבוא העת יגיע גם תורי. לא, אני אגיד לך למה, כי חטפת די שטוזה, אני אגיד את זה בעדינות, בכל זאת בנית על תפקיד שר האוצר, גם ראש הממשלה, אני חושב, בתקופה מסוימת רצה, ובסוף אתה כאילו, אתה, למרות מיקומך הגבוה בפריימריז, אתה מחייך, אתה כאילו, אתה יודע, חבר כנסת. הרי תלמד להכיר אותי, אני מסתכל על החצי כוס המלאה, והבנתי, לא יסתדר, יגיע תורי. ובינתיים אני נאמן לראש הממשלה, לתנועה שלי, ואני מסתכל על איזה שינויים עוד צריך לעשות. אבל מה זה בינתיים? אתה בינתיים אתה נאמן. מה זאת אומרת? בינתיים עד שהגיע תורי. עד שהגיע תורי. אני מחכה בסבלנות, מבין שאני חלק מתנועה, אני שחקן קבוצתי, ומנצל את הזמן הזה. לפני שנבחרתי לרשות העיר ירושלים,
עסקתי בתוכניות, מה אני אעשה כשאני אבחר לרשות העיר, והשקעתי בזה המון אנרגיה, כי אני בא לשנות, אני בא לחולל שינוי, אני בכל רגע נתון מחפש לחשוב מחוץ לקופסה, מה עוד אפשר לעשות לשפר ולשדרג את המצב של המדינה. בואי נענת, גדעון סער ישב פה שבוע שעבר והציע לחייב בדיקות בחוק, שזה שאלה גדולה. איך אתה, כי אני לוקח אותך בקורונה, פחות לעניין של הקורונה הבריאותית, אלא יותר לעניין הכלכלי. כן, אבל בנית איזה מודל. כן, אבל בוא ניתן לך מודל. כן. בניתי מודל שעבדתי איתו עם פרופסור אמנון שעשוע. ממובילאי. נכון. הצגתי אותו, לשמחתי הרבה, גם ליולי וגם עם ראש הממשלה דיברתי עליו, והם שוקלים אותו. אני אסביר מה הרעיון. נכון להיום, התפיסה ביציאה מהסגר השני, היא עדיין רמזור. רמזור זה אומר שאיפה שיש תחלואה גבוהה, סוגרים. עושים סגר. או לחליפין, אם נגיע למספרים גדולים, סגר שלישי וסגר רביעי. אני טוען שיש גישה אולי אפילו יותר טובה. והיא מתעסקת במקום גיאוגרפיה ותחלואה, על האוכלוסייה בסיכון. 15% מהאוכלוסייה במדינה שלנו, בסיכון תמותה גבוה מאוד, או לחליפין להגיע לבית חולים. בוא ניקח את השלטון המקומי, ניתן לו רשימה, כל אחד ביישוב שלו, מי האנשים בסיכון, ושבאופן ניכר יוריד את הסיכוי שהם ידבקו. אם עשינו את זה, והורדנו את הסיכוי להדבקה פי 4, חברים, אפשר לפתוח את המשק ולא צריך סגרים. שכן, הבתי חולים לא יתמלאו, כן. ואנחנו נוכל לפתוח את הכלכלה, המחיר הכלכלי שאנחנו משלמים על סגרים, הוא בלתי נקלע. אף אחד לא יתווכח לך, אבל יגידו לך, אני אגיד לך, אני חייב להיות פה, אנחנו חייבים פה כאילו להתווכח. יגידו לך, קודם כל, חייבים אגב. לא, חייבים. יש את העניין השוודי, שלא ממש, לא הצלח לחלוטין, כי בכל זאת שילמו מחיר גבוה בחיי אדם. ויש עוד דבר, הרי יושבים במועצה שמייעצת, אני מניח, לקבינט ולראש הממשלה, יושבים אנשים כאילו רציניים, אתה גם מכיר אותם. אז קודם כל שוחחתי איתם. מה הם אומרים על הרעיון הזה? אז קודם כל הם אומרים ככה. אחד, לגבי השימוש בשלטון המקומי להוריד את התחלואה, בזה מסכימים שזה כיוון חיובי, אני מדבר על מאיר בן שבת, המועצה לביטחון לאומי, גם השר ואנשיו, בחלק הזה הם מסכימים. הם עדיין קצת סקפטיים, האם בעקבות מהלך כזה אפשר לייתר את הסגרים. אז אמרתי להם, חבר'ה, בוא תעשו פיילוט, נתחיל לעבוד מהר, וברגע שתראו שזה מוריד באופן ניכר את רמת התחלואה, אני טוען שזה מגדיל את דרגות החופש. יש ראשי שמוכן לזה? יש ראשי שבא ואומר לך, אתה יודע מה, בוא תעשו פיילוט. דיברתי עם 17 ערים, 17 מהם מוכנים לקחת אחריות ולהיות פיילוט. כל מי שדיברתי איתו מוכן, ולא שמעתי ביקורת, לא שמעתי ביקורת. אני הייתי נותן לזה ניסיון, לעיר אחת לפחות, לראות איך זה עובד שם. אין שום בעיה, אגב, העלות תועלת של הפרויקט הזה היא אדירה. היא אדירה, כי בעצם באה ואומרת, בוא נוריד את התחלואה, בכל מקרה, זה פחות תמותה ופחות תחלואה. כשאתה נכנס לבית של אנשים בסיכון, הם לא כולם גאונים יודעים איך להתמודד, הם צריכים הדרכה, פלסטיקים, הפרדות, בוא נעזור להם לקטין את הסיכוי שידבקו. אבל מה מונע ממשרד הבריאות או מגורמים כאלה ואחרים לאשר את המודל הזה שאתה מציע? אז קודם כל... לעשות פיילוט, מה זה פוליטיקה? אז קודם כל, היום פגשתי את יולי אדלשטיין בכנסת, את השר, והוא בהחלט בוחן את זה מאוד ברצינות. הם לוקחים את זה ברצינות. אני חושב שעכשיו, ביציאה מהסגר השני, כדאי לשמוע עוד רעיונות חדשים, לצאת מהקופסה. יש לנו כבר ניסיון פעמיים. זאת אומרת, השר בוחן כרגע את ההצעה שלך. אבל אני רוצה לקחת אותו כאילו לפורטה שלו, זה הכלכלה. תגיד לי, ונגיד רעיונות, נגיד עם שר האוצר, אתה מחליף רעיונות? שרי הרב, הוא לא קשור. יש לך את הנושא הזה של חלט, דיברת על חלט. כן, אני רוצה למנות עוד 3 רעיונות חשובים מאוד בעת הזו. הראשון זה, חברים, עדיין צריכים להתאים את חבילות הסיוע לעסקים הקטנים. הם קורסים תחת הנטל. אני מדבר איתם, אני רואה אותם. לא יהיה לאן להחזיר עובדים. ברגע שאתה מדבר על 80,000 עסקים השנה שהולכים להיסגר, חבר'ה, זה בלתי נקלט בכלל, לאיזה מצוקה האנשים האלה נמצאים. והחבילות הקודמות כללו הרבה הלוואות, זה לא היה מטווי בלשון המעטה. זה היה מעט מדי, מאוחר מאוד. איך, אז תגיד, זה הבנו, הבעיה קיימת, מה אתה מציע? תראה, אתה בעיקר צריך ללכת ולראות מה ההפסדים שלהם, ולעזור להם לצלוח את זה, להקטין להם את ההפסדים. זאת אומרת, כל אחד בפני עצמו? לא הלוואות, להקטין להם הפסדים, להסתכל על דוחות המע"מ שלהם, להסתכל על המחירות שלהם, ועסק שיש לו בעיה קשה, צריך לתת לו ישר לחשבון הבנק כסף מזומן. בלי חוכמות. ויש לנו יכולת. אתה הרי בנית תוכנית כלכלית, אני זוכר עוד לפני שנכנסת להיות חבר כנסת, תוכנית שנחשפתי אליה והיא חתיכת תוכנית, אני מודה. אבל זה... יש לנו כסף למדינה לתת? תקשיב, אם לא נעשה את זה, יעלה לנו פי כמה. זה השקעה, זה לא הוצאה. לעתים אני מרגיש באוצר, אגף תקציבים באוצר, מתכנסן על הכסף, הוא לא רוצה להוציא הוצאה, כי הוא רוצה לשמור את הכסף. אבל
ברגע שיקרסו לך עסקים, המחיר שאנחנו נשלם הוא פי כמה יותר גדול. אני חושב שצריך להסתכל על זה כהשקעה ולא כהוצאה. זה נושא ראשון. כן, אוקיי, למה לא עשו, אגב, תמיד שאלה, למה לא הפכו את שנת המס 2019-2020 לשנה אחת, ואז היית יכול כאילו להחזיר כסף? לראות הכל ביחד גם. זה עדיין, אתה מדבר איתי חשבונאית. אני מדבר תזרימית. כרגע הם צריכים כסף מזומן. זה לא לשפוך, זה להשקיע, זה לתת להם את הכסף במזומן. ברגע שהם לא, תראה, אין להם היום כסף לשלם שכירויות, לשלם לעובדים. אני יודע, אנשים, אני מכיר ידידה של... תן להם מזומן, הם יניעו את הגלגלים של המשק. שרפו את כל הכסף שהיה להם, רק על תשלום שכירות וכאלה. על הגלגול. על הגלגול היום. כשהייתי ראש עיר בירושלים, היה לנו משבר בסוף שנת 2014, ויצרנו סיוע של 70 מיליון שקל שהמדינה שמה עם העירייה, ועזרנו לעסקים שכמעט נפלו, אני מדבר על עסקי התיירות, כל מי שהיה לו ירידה במחזור מעל 25%, סייענו להם במזומן. אתה יודע מה קרה? 4 שנים אחרי זה, ירושלים מספר 1 בעולם, שנתיים רצוף בקצב הצמיחה בתיירות. כמדומני, קרוב ל-1,000, אם אני לא טועה. עכשיו תגיד מה, הנה. רגע, אבל למה אני אומר את זה? כי אז העסקים הבינו שהמדינה איתם, זה כמו מס הכנסה שלילי. כשיש משבר, המדינה עוזרת לך. וגם אין להם עניין לסגור, כמובן. עכשיו, כשהמדינה לא עוזרת מספיק, אנשים מפחדים להשקיע. אבל זה בהתנאה שלא סוגרים את העסק. לא בלעם מקבל כסף, לא. בדי, שלא יפטרגל. אבל אני אגיד לך מה יגידו לך. אני אגב, ראש הממשלה, את התוכנית הזאת הצעת לו? כן, הצעתי. האמת היא שהוא בסופו של דבר, מעל הראש של כולם, דאג שיש חבילת סיוע. זה לקח 3-4 חודשים. אני בשבוע השני של הקורונה הצעתי את זה. אז יש חבילה. עשינו כברת דרך. אני טוען שצריך לעשות עוד שלב אחד. שניים, נושא שני, שהוא מאוד מאוד משמעותי. החלט. מי פה לא יודע שהחלט מעודד בטלנות? מה קרה? אנשים קיבלו עכשיו חופש עד סוף שנה, עד אמצע שנה הבאה, והעסקים רוצים אותם חזרה, הם אומרים, אנחנו לא רוצים לחזור. או לחליפין, לא נעים, חלק מהאנשים עובדים בשחור, להשלמת הכנסה. וטוב להם במצב הזה. אנחנו צריכים את הכסף של החלט לשנות, להחזיר אותו דרך המעסיק. וזה בעצם הופך למודל הגרמני. כן. שבו המדינה שותפה לעסק, היא שמה 70-80% מהעלות של כמו החלט, לטובת העניין דמי החלט, ושהעסק ישלים את הפער. אני רוצה שאנשים יחזרו לעבודה. היום זה לא המצב, וצריך לשנות שם איזה שינוי מהותי. אבל הנושא השלישי שהוא מבחינתי מחדל. הכשרת עובדים. למעלה מ-100,000 עובדים שעבדו לתומם לפני הקורונה, לא יהיה להם לאן לחזור בעיסוק הקודם. מצד שני, יש במשק הרבה משרות שאין להם היום קונה. אנחנו צריכים לנהל אחרת את כל נושא הסבת העובדים במדינה. גם פה הצעתי מודל לפני 4 חודשים, שהמפתח בו אומר, במקום שהמדינה תכשיר ואז אנשים יחפשו עבודה, שהעסקים יכשירו בהכשרה מפעלית, בהכשרה ענפית. אבל, ניר, אבל אתה יודע, הרי, אני אומר לך, שאלה, אני מקשיב, אתה רואה, אנחנו נוטים לדבר, אבל אתה יודע, בכל מה שכזה, זוכר, ראש הממשלה דיבר פעם, שצריך הכשרה מקצועית, פחחות וכו'. הרי ברור לנו היום שפחח, אינסלטור, חשמלאי מרוויח יותר מרוב עורכי דין המתחילים והבינוניים. כלומר, יש צורך, או אפילו בבניין. אין עובדים, למה מביאים עובדים מבחוץ? כי אין עובדים פה, זאת אומרת, יש פה גם אחוז הישראלי. אני אגיד לך מה ההבדל. כשהיה 3.5-4% אבטלה, אתה צודק. אנשים מעדיפים ללכת למקצועות אחרים. אבל אני אומר לך, למעלה מ-100,000 איש לא יהיה להם פרנסה אחרת. אז איפה משרד האוצר? למה? הם לא מבינים את זה? לצערי הרב, משרד העבודה לא מבין את זה? מלחמה פנימית ביניהם, מי הוביל את העניין. האוצר רוצה להרים מנהלת חדשה ולנהל את זה מהאוצר. עוד רגולציה. שטות מוחלטת. נו, ככה זה עובד. שטות מוחלטת. האוצר לא צריך ולא יודע לנהל. צריך להעביר את זה למגזר העסקי, שיעשה את זה פי 10 יותר טוב מכל אחד אחר. דיבר קודם, בוא נעבור לנושא אחר. דיבר קודם, אראל, על המיקום הגבוה שלך בליכוד. היה כאן יריב לוין אתמול. כן. ואמר, יושב ראש הכנסת אמר ש... במילים שלו, בחירות, אנחנו לפני בחירות. גנץ, תכלס, לא ראש ממשלה. אתה בעד פריימריז? בוודאי שאני בעד פריימריז בליכוד. אנחנו מפלגה דמוקרטית. זה זכות גדולה יש למתפקדי הליכוד, לשלם דמי חבר, ולהיות ברגעי צמתי החלטה, להשפיע על איך נראית התנועה שלהם. אני בהחלט חושב שזה דבר נכון לעשות. לרשימה לא נעשה מזמן. לרשות היה אך לא מזמן. כן. ולכן אני כן חושב, אם צריך פה לעשות איזושהי פשרה, אני גם לא חושב שמישהו יתמודד ברצינות מול נתניהו. נתניהו, אני רואה אותו...
אני בוודאי לא אתמודד מולו, אבל הרשימה חד משמעית צריך להיערך, יש ציפייה גדולה. אתה מעריך, אני מבין מתוך זה שאתה מכיר בסקרים פנימיים, אני מניח שאתה עושה שמצבך טוב, אם אתה אומר שאתה רוצה. קודם כל נכון, גם. אני עושה פרשנות תוך כדי תנועה, אתה יודע. מי שמכיר את מי, זה איש של בודק הכל, סקרים, ושאלות. הוא לא מתודי, הוא יודע מה הוא נמצא. התשובה היא כן, אני חי את השטח, אבל המפתח זה לאפשר לתנועה הדמוקרטית היחידה, אגב. אין עוד תנועה דמוקרטית, ממלכתית, שמכניסה פנימה את כל האוכלוסיות. אנחנו לא מגזרים, זו תפיסה ממלכתית, תפיסה לאומית, אנחנו מובילים את המחנה הלאומי, וכך גם יישאר, ודמוקרטית. אנחנו צריכים ללכת, לחטט רגליים, ולהסביר למה... תגיד לי, ואם אתה עוברת, אני אשאל אותך שאלה, אם אתה עוברת קץ במיקום, אז אתה תדרוש הפעם את שר האוצר, או שאתה תהיה ילד טוב? כמו שזה תלוי במנדטים, כן. יכול להיות שבנט ירכיב ממשלה הזה. אולי בנט בכלל יהיה המועמד הבא, מי יודע לפי הסקרים. יש לנו מאבק לא פשוט בבחירות הקרובות. אולי עלי, אתה מצפה פעם הבא. אני לא מדבר על חלוקת אור הדוב. אוקיי, הדוב עוד לא. קודם נצוד אותו, בואו ננצח את הבחירות. סור לצוד היום. ובשביל לנצח את הבחירות, אנחנו בליכוד צריכים להראות מספר שינויים לא מבוטלים, גם בכלכלה, גם בבריאות. אני חושב שאנחנו רואים עלייה בסקרים אצל בנט, זה לא בזכות בנט. זה בגלל שהציבור מרגיש שהממשלה צריכה לעשות טוב יותר. ואני טוען שהתרופה הנכונה גם לעם ישראל וגם לליכוד, זה לחולל עוד סירה של שינויים, להוביל אותם, ואתה תראה שאנחנו מתחזקים ומנצחים את הכל. אני רוצה לשאול אותך לסיום, אתה דיברת, יש לך תוכנית ליוש והכל, אבל תוכניות בצד וביידן במקום שני, הכל משתנה? יש לנו אתגר ענק עכשיו בשינוי בממשל האמריקאי, כי הוא לא יחזור להיות אובמה. אני חושב שטראמפ השיג הישגים מרשימים, הסכם השלום עם המדינות המתונות, ערב המתונות, זה נכס גדול מאוד, והאמריקאים לא מתעלמים ממנו. גם הלחץ האדיר שהיה על האיראנים, הסייט שלו, הקטין את העוצמה של הכסף שהולך לטרור במזרח התיכון בכלל. והשאלה היא איפה באמצע, בין אובמה לטראמפ, יהיה הממשל החדש. אני חושב שאנחנו צריכים להיערך, יש פה הזדמנות, לא לשבת בצד, לא לחשוש, להציג להם רעיונות חדשים. אני את התוכנית שלי של יהודה ושומרון, של איך לצמוח לשני מיליון יהודים ביהודה ושומרון, אבל איך לפתח את הכלכלה, גם לטובת הישראלים, וגם לטובת הפלסטינים. אני יודע ששמעתי, דיברתי עם כמה דמוקרטים, מעניין, זה שיח אחר. ואנחנו צריכים לנצל את ההזדמנות שיש עכשיו, ולהשפיע כמה שיותר גם לצד הדמוקרטי, ולחזור להיות בי-פרטיזני. מול האמריקאים. אגב, מאוד מעניין העניין הכלכלי פה בסיפור במדינות ערב. אנחנו בדרך כלל מתייחסים לעניין הביטחוני, אבל יש פה פוטנציאל אדיר, יש פה ציר שמתחיל מיוון, קפריסין, דרך ישראל, יורד לכל המפרץ, עד עודו אולי, בתוך עולם של כמה מעצמות. לזכותו של נתניהו, ראש הממשלה שלנו, והקשר שלו עם טראמפ, זזו פה לוחות טקטונים שיש כאן הזדמנות פז לקרוא אחרת את המזרח התיכון, ולהמשיך ולהוביל שטאפים, שיתופי פעולה. לא רק עם המתונות, אמרת נכון, בכל המזרח התיכון, המפה השתנתה, ואנחנו צריכים לנצל את ההזדמנות שיצר לנו טראמפ ונתניהו עד תום. חבר, ניר ברקת, תודה רבה שבאת ובפנינו, תמיד אורח מוזמן, תודה רבה. בשמחה רבה, תודה. פרסומות ואחריהן, וואה, וואה, וואה. אש. חזרנו. בועז, תשמע. מה קרה שאנחנו מפרסמים, שאתה מביא היום חומרים שהיו קיימים אצלך כבר לדעתי... שנה. כן. בכל זאת דגרת עליהם. אמרת, אני לא מוציא חומרים כאלה, ובכל זאת עכשיו החלטת שהגיע הזמן. כן, אנחנו מדברים על כל חלופת המסרונים בין רוני מנה לגברת שרה נתניהו. צריך לומר, זה מסרונים שהם בעיקר one way ticket. רוני מנה... לשרה נתניהו, ב-99% מהמקרים שרה אפילו לא ישיבה. והיה לי את החומר הזה, נכון, במשך כמעט שנה, שקלתי ב-04 לפרסם, כאן בערוץ, אז אמרתי, יש שם גם קצת רכילות, לא מעניין אותי, אנחנו לא... לא אבל לא... בכל זאת, כן, מה קרה? בגלל... אבל אני אגיד לך, רוני מנה הפך להיות בתקופה האחרונה, כוכב האולפנים בתקשורת השמאל.
אופירה וברקו, כל מיני תוכניות, גם אתמול. הגיע אתמול, הזכרת הרגע. הגיע אתמול גם כן לדרוקר. צריך להזכיר, אתמול במקור שידרו הקלטות, שאגב, חלקן יהיו בתוך, הם חלקן מחומר משפטי, הקלטות של ניר חפץ עשה שוב, הקלטות פרטיות, הקלטות ריכולותיות וכו'. ואתה אמרת לעצמך, אם הסבר... כדי לחזק מביאים את רוני מנה. בדיוק. ואתה אמרת, אם תשמע, הם משחקים את המשחק הזה, אז כאילו... אז בוא נציג את כל התמונה במלואה. בדיוק. נראה בדיוק, אולי מה עובד מאחורי הדברים. מול ששבש. כן. אז בוא נספה בכתבה שהכנו. בבקשה. איש העסקים רוני מנה, מי שהיה מקורב לבני הזוג נתניהו, ראש הממשלה בנימין נתניהו ורעייתו שרה נתניהו, שינה כיוון בשנים האחרונות. הוא יושב באולפני טלוויזיה, מתראיין לרדיו, מצייץ בטוויטר בלי סוף, ובעיקר מגדף את בני הזוג נתניהו. בעבר היה מנה מקורב מאוד למשפחת נתניהו. הוא אמר שנתניהו הוא ראש הממשלה הטוב ביותר, ורצה בקרבתה של שרה נתניהו. בשנה האחרונה עבר חתול שחור ביניהם. בני הזוג נתניהו ומנה עכשיו בנתק מוחלט. הייתי חבר שלו, והוא בחר משום מה לא להיות חבר שלי. מה גרם לרוני מנה לשנות את אורו? בשנת 2013 חש מנה כי הקשר עם בני הזוג נתניהו כבר לא כתמול שלשום, וכי הוא לא אורח רצוי בביתם. מנה ניסה פעם אחר פעם, בסמסים וחנופה גדולה, להחזיר את המצב לקדמותו. הוא פרגן פעם אחר פעם לשרה נתניהו, ביקש את קרבתה וסיפר על הסביבה. מנה כתב על נפתלי בנט, הילד שקד, נתן אשל, ג'ודי מוזס, אנשי עסקים גלובוס, עיתונאים שונים ואחרים. הוא ביקש למסור מידע ונדחה פעם אחר פעם. כאשר הבין כי ראש הממשלה ורעייתו אינם מתרגשים מדבריו, הוא הודיע, תקבלו אותי בצד השני נגדכם. תכתוב את מסרונים שאנו חושפים כאן לראשונה מהשנים 2013-2014 בין מנה לרעיית ראש הממשלה שרה נתניהו, מציגה לכאורה את פרצופו האמיתי של מנה. היי שרה, סיפרו לי שרזית ואת נראית נפלא. אני סקרן לראות אותך ואני מאוד מקווה שאת מתגעגעת לימים היפים שלנו. תהיי גדולה ותרימי טלפון ונשב לארוחת צהריים עם יין משובח ונשים את כל המשקעים הצידה. למה את לא מתקשרת? אני לא רואה אף אחד שעולה לתקשורת להגן עלייך. איפה כל החברים שלך? מנה, לא הרפה. ערב טוב, אני מציע לך להיפגש. יש לי כמה דברים חשובים לספר לך. אתם עושים הרבה טעויות וסומכים על אנשים שבוגדים בכם. אתמול הייתי באירוע, ראיתי שם כמה חברות שלך לשעבר וכאלה שמנסות להיות חברות שלך, איך שהן דיברו עלייך. איזה גועל נפש. ויש אצלך שמתאים אותך ומרדימים אותך לגבי אותה נשים. את חייבת לדבר איתי. מנה לא קיבל את מבוקשו והמשיך בחנופה. קראתי אתמול את הכתבה וראיתי את הלוק החדש שלך. נראית כמו דוגמנית וצעירה ב-20 שנה. אני מקווה שביבי לא מודאג, שלא יחזרו אחרייך. חשבתי שיום הנישואין שלך ושל ביבי ב-13, ואני רואה עכשיו ביומן שזה בשלישי בחודש, וזה כבר עבר. אז שיהיה לכם מזל טוב, ועוד עשרות שנים ביחד. דרך אגב, את נראית מעולה. מנה ניסה שוב את מזלו וכתב לשרה נתניהו. יש לי מידע חשוב מאוד בשבילך שיעזור לך מאוד, ויש לי מידע מאוד חשוב על התארגנות פוליטית שתשלח אתכם לרחוב עזה. חלפו עוד 3 ימים ומנה כבר עבר לאיומים. רק לידיעתך שלא תקראו על זה בעיתון. אנשי תקשורת בכירים מנסים להפגיש אותי עם בוז'י הרצוג כדי שאני אתמוך בו מול ביבי. אני מבין שאתם לא מעוניינים יותר בשירותיי. אם אני הולך איתו, זה עד הסוף. ניסיתי לדבר איתכם, אבל התעלמתם. חבל. יומיים אחר כך, שולח מנה מסרון נוסף. ראיתי אתמול את ג'ודי ובעלה באירוע, והיא מתנהגת כמו אשת נשיא לכל דבר. איבד גם היה שם, והיא לא עזבה אותו לשנייה. היא עובדת בכל הכוח. היא אמרה לאנשים שהיא תשנה את בית הנשיא, תעשה נורמות חדשות. ושאלו אותה, מה עם הגברת? אז היא אמרה שעוד מעט היא תהיה היסטוריה. עדכנתי את גיל שפר שכל הכתבים מעוניינים שאני אופיע אצלם, אבל אני לא כזה. ביקשו ממני להופיע בפגוש את העיתונות היום. אני לא מבין אתכם. אין טעות שאתם לא עושים. הם יודעים שהדרך הקצרה להעיף אתכם זה לחבק אתכם. אתמול היא תדרכה עיתונאים נגדכם. אני לא מאמין איך נפלת בפח ואת נותנת לבעלך לעשות את הטעויות לגבי הזוג הזה. אני יודע בוודאות שהיא מתדרכת עיתונאים. יש לי את זה גם מוקלט. צר לי שמישהו בא וחימם פה את האמירה והמציאה לה איזו המצאה שלא הייתה ולא נולדה. מה למשל, מה אמרו עליך? הייתה מין המצאה מטומטמת
שמישהו יושב שם וכל היום רק מסמס ורק מסכסך בין כל האנשים. מי זה? נתן אשל? מי זה? לא יודע, זה את אמרת השם הזה. איך יכולת להאמין לסיפורים שנתן אשל המציא עליי עם הפרשה של ליליאן? עורך הדין אומר בפה שלו שאני איימתי עליו. איך יכול להיות שאני הייתי עבד שלה כשעורך הדין שלה מאשים אותי שאני איימתי עליו? מה עוד צריך להיות שתאמיני שאני לא הייתי בסיפור הזה? מקווה שאת מבינה שלא היה לי יד בעניין. אני מציע שניפגש. יש לי רעיון גדול איך הופכים את כל מה שקרה לבדיחה. תתעלי על עצמך ותרימי טלפון. שרה, אני מציע שביבי ידבר איתי. יש לי רעיון שיעזור לך. השארתי לו הודעה במשרד. מנה ממשיך ומפזר מחמאות לשרה נתניהו ומפרגן להופעות של ראש הממשלה נתניהו בטלוויזיה. הוא ממשיך ומנסה לזכות בחברות מחודשת עם בני הזוג, וזאת במקביל למימוש האיומים ששיגר אליהם. שי הסגל שאל אותי למה אני מלכלך עליכם, ואיך יכול להיות שהם זרקו אותך ואתה לא פותח את הפה? איך יכול להיות שאתה נותן להם רעיונות שגיל שפר יעלה לשידור ויפרגן לשרה? אמרתי לו שהחבר הכי טוב שלך, נתן אשל, המציא עליי כל מיני סיפורים הזויים ושיקר לשרה כל הזמן, שאני הייתי בצד של ליליאן. והנה עוד מסרון של מנה. אילו חילקו את פרס ישראל לשיווק, הזוכה הוודאי לשנת 2014 היה שר האוצר יאיר לפיד. הצעתו לוותר על מע"מ לרוכשי דירה ראשונה הזניקה אותו בחזרה מהשוליים הפוליטיים. זאת כתב מהיום בדמרקר, אתם הולכים להפסיד את הבחירות. איך את נותנת לזה יד? איפה האנשים של ביבי? איך הוא נותן ליאיר לפיד את כל הקרדיט כשביבי היה יכול ויכול להוביל את כל הדבר הזה? אתם לפני התרסקות. בשלב מאוחר יותר שוב יהיה רוני מנה, ובמקביל ממשיך לחזר אחר הזוג נתניהו. אתם תהיו האנשים הכי סנועים בארץ. מי שהשאיר אותי עד היום בשקט זה גיל שפר שישב עליי יום יום, ומכיוון שגיל הלך, אני שוקל לחבור למישהו אחר, ואז אני אגיד את כל מה שאני חושב. אני לא שוכח איך תפרתם אותי במס הכנסה, איך המצאתם עליי שאני הייתי אחרי ליליאן, ואתם יודעים שזה שקר גס. הייתי נאמן לכם כמו כלב 10 שנים, ומה החזרתם לי בהכפשות ולכלוכים? מזל שהצלחתי, ברוך השם, בלי עזרה של אף אחד. אני בונה היום 10 בניינים במיליארדי שקלים, אבל אתם לא אוהבים ספרדים. זה אתם. אל תתפלי שיום אחד תפתחי את הטלוויזיה ותראי אותי במלוא כוחי, ואני יודע להופיע, ותשמעו את כל מה שאני חושב עליכם. בהמשך, כותב רוני מנה. אני מבין שיש לך דובר חדש. אני מבין שרץ לספר לניר חפץ על מה שכתבתי לך. לא אכפת לי. כל התקשורת יושבת עליי לספר להם מי זאת שרה נתניהו. עד היום שמרתי עלייך, וחבל שאת מלכלכת עליי. ב-28 ביוני, כותב מנה. היו אצלי שני עיתונאים בכירים שאני מכיר והם עושים עלייך כתבה איומה. הם אמרו לי מי המדליף, מי נותן להם את החומרים עלייך. אחרי כל כך הרבה דברים שהמשפחה שלי עשתה בשבילך, חשבתי שתהיי אנושית ותתקשרי להגיד מזל טוב. אל תתפלי שלא אוהבים אותך, ניסיתי להיות בסדר איתך. כחודשיים לאחר מכן, מנה אינו מפסיק. מה לא עברתי כדי להגן עלייך ולראות את התמונות שלך מגיעה למסיבה של האנשים שלא סובלים אותך, שאמרו לכל המדינה שאת משוגעת, שאת לא נורמלית, שאת זורקת נעליים ועוד סיפורים הרבה יותר כבדים, ועמדתי לבד מול כולם כדי להגן עלייך. שאנחנו עמדנו בשמש בהלוויה של אבא שלך, זיכרונו לברכה, ג'ודי ולאה אכלו ושתו באותו זמן במסעדה מפוארת את ארוחת הגורמה, ואנחנו עמדנו לצידך עם הכאב הגדול שלך. איך יכול להיות שמי שעשה לך רצח אופי למעלה מ-15 שנה, את עומדת ומצטלמת ומתחבקת איתו? בושה וחרפה. מנה המשיך לחזר ולהתחנף. עברתי משרד 800 מטר, הכי יפה במדינה. התמונה שלך תלויה על הקיר, וכל מי שנכנס רואה את התמונה. כולם מתלהבים. 10 אנשים מעוניינים לקנות אותה. אחד הציע 30,000 שקל, אני נשבע לך, וזה רק עולה. שרה, להעליתי לקברו של הצדיק והחכם והסופר, שמואל בן ארצי, זיכרונו לברכה. תהי חזקה. תמסרי לביבי מזל טוב. ניסיתי לדבר איתו אתמול, אבל אני מבין שאת חוסמת כל גישה אליכם. אני מבין שלגיל שפר אין עניין שאנחנו נדבר ונסדר את הברוגז האידיוטי. ממי, אני פורח. בחיים לא היה לי טוב כמו היום. זה מציק לי שרימו אותך לאורך כל הדרך. אנחנו חייבים לשבת, את ואני. תרימי טלפון כמו גדולה. נלך, נשב במסעדה טובה, נשתה יין משובח, אוכל טוב, חיבוק, והכל מאחורינו. לאורך הודעותיו של מנה, הוא כותב על אנשים שונים,
בין השאר גם על נפתלי בנט ועל הילד שקד. גם על כמה מאלה הנחשבים היום לידידיו, ידידים שלא יודעים מה סיפר עליהם, ולעיתים כפי שהעביר, אף להחזיק בהקלטה. בין השאר, כתב מנה בהתייחסו למי שהיה יועצו של נתניהו, ונחשב מקורב לראשי ימינה. היום נפגשתי עם שלום שלמה, והוא סיפר לי שהנוכל מצלצל ומתחנף לנפתלי בנט, והוא מצחקק עלייך. אם חשבת ששכחתי את יום הולדתך, אז זה כמו שאני אשכח את יום הולדתי. היום הוצאתי מהארון את הדיסק של יום ההולדת שלך בגיל 50 ונזכרתי בימים הטובים שלנו. אי אפשר להפסיק לאהוב. מאחל לך מזל טוב, בריאות, תמשיכי להיראות טוב והמון אושר. להודעה הזאת השיבה הגברת נתניהו במילים, תודה רבה. מסכת מסרוני החנופה של מנה לבני הזוג נתניהו שהוצגה כאן היא חלק קטן מההתכתבויות שיש בידינו. הם חושפים איפה, מה מניע אותו בשנים האחרונות לכאורה להשמיץ ולגדף אותם בכל הזדמנות, ובעיקר חושפים את פרצופו האמיתי של איש העסקים, רוני מנה. טוב, זה חלק מהדברים, ביקשנו את תגובתו של רוני מנה, בוא נראה. ניסיונכם להטיל דופי ברוני מנה, איש עסקים מצליח מהמובילים בענף הנדלן בישראל מזה כ-30 שנה, והכל על מנת לרצות את בלפור כדרככם ערב ערב לא יצלח. מר מנה אכן היה חבר קרוב של משפחת נתניהו, וכמנהגו עם חברים נתן להם את הלב והנשמה, הרעיף עליהם מתנות וכסף ופעל רבות כדי לשמר את החברות. רוני מנה אף פעם לא ביקש לעצמו כלום, לתומו הוא חשב שזו חברות אמת בלי אינטרסים. לצערו הרב, מרגע שנתניהו נבחר להיות ראש ממשלה, הם הפכו את אורם, התנהגו בהתנסות ובניקור והחזירו רעה תחת טובה. התנהגות זו לא הייתה מדהיגה את מר מנה, שעטוף בחברים טובים רבים ובמשפחה נהדרת, וברוך השם, אינו זקוק לראש הממשלה, אשתו ובנו. אילולי שרה ויאיר היו מתערבים, בוחשים ומשפיעים על ענייני המדינה ומזיקים יום יום לעתיד ילדינו. כן, שמעון ריקלין הוא לקיקן גדול, חרפן. תגיד לי, אני מבין שיש לך עוד חומר. המון, המון. על מי הוא לא כתב? עיתונאים, כאלה שאני מניח שהוא מדבר איתם גם לעתים, בן כספי, דרוקר, פוליטיקאים, אנשי עסקים, יש שם חומרים, אתה יודע מה, איך אמרנו בהתחלה, רכילות, ופה רצינו להראות באמת את המצב, אבל בהחלט יש עוד המון המון חומר, מסתבר שהוא אוהב לכתוב. כשמשחקים בשלולית בוץ, אתה יודע מה, אני אגיד את זה בחדש, בשלולית חרה, כולם מתלכלכים. לגמרי ככה, ואולי לסיום רק אני אומר, אראל, כי גם כמו שמנה אומר, חברים, לא חברים, אני גם אם אני אפרד מאיזה חבר שהיה כל החיים שלי, משהו שבין חברים לא מוצאים החוצה, גם אם הוא נכון וגם אם הוא ודאי לא נכון. פרסומות. ועכשיו אתה יודע מה? למשהו אולי יותר חשוב מכל השטויות שהתעסקנו, בכל הדברים שאנחנו מתעסקים, רכילויות, שחשוב, וכל ה... ואפילו ניר ברקת. בסוף בסוף, החקלאות העברית, אדמת ארץ ישראל, העובדה שאנשים נאנקים תחת טרור חקלאי, היא בלתי נסבלת, ונמצא איתנו אורי ספיר, מנכ"ל מבצעי השומר החדש, ואנחנו רוצים לדבר על הדרום. ביום ראשון היה פה עוזי דיין, דיברנו יותר על הצפון, אזור... מה קורה באזור טובה זנגריה וכולי, אבל הדרום, כמו שאנחנו מכירים, אפקר עוד יותר. לצערי הרב, קודם כל ברור שאתה צודק, ועוזי כמוך מתנדבים בשומר החדש כבר הרבה מאוד שנים, ואתם מכירים את זה מקרוב, אבל רק בשביל שאנשים רגע יבינו, אני חושב שאם ניקח את קו בית קמה ודרומה, ולצערי זה גם מתפשט אפילו צפונה משם, זו גדרה כבר, זה מגיע. זה מגיע עד גדרה. אין כמעט, אני אומר את זה בצער, כן. ועכשיו חקלאים אולי ששומעים אותי יחסו, אין כמעט חקלאי שלא נתון לאיומים, שלא משלם פרוטקשן בצורה ישירה או בצורה עקיפה, על ידי שמכריחים אותו לקחת עובדים מסוימים או לקחת שומרים מסוימים, הזקים שקורים בלי סוף. אם בעבר מי שהיה רוצה לקחת פרוטקשן, היה צריך לבוא ולאיים ולסכן את עצמו, ואולי מישהו היה גם תופס אותו, היום זה מאוד מאוד פשוט. שולחים מישהו, איזה נער, או כמה נערים, ועושים הזקים בעשרות אלפי שקלים במשק חקלאי, ולאחר מכן... תן לי דוגמה, מה זה? אני רוצה, אלוהים נמצא בפרטים הקטנים. אנחנו רואים גם בתמונות במקביל, אבל לא תפרט לנו. תן לי דוגמה, מה זה הזקים קטנים? זאת אומרת, לפני הפרוטקשן, לפני שאתה משלם, מה עושים לנו? אפשר להגיע למשל בגדשים גדולים, לפני שפורסים את צינורות ההשקיה. גדשים זה גידולי שדה, מדובר בחקלאי, הוא זה... כאילו כולם מכירים, אז אבל בסדר. מטרים. הדבר הזה שווה עשרות אלפי שקלים, ולפני שפורסים אותו בשטח, מגיע מישהו בלילה, פשוט מצית את הדבר הזה, מלא דבש,
זה דבר שקורה לצערי עשרות מקרים בשנה. אין ביטוח, אין נעליים. אין ביטוח. אגב, יש ביטוח בפעם הראשונה, בפעם השנייה הפרמיה מתייקרת, בפעם השלישית... כבר לא מבטחים אותך. כבר לא יכול לבטא, הביטוח שווה כמו הערך של מה שאתה מבטא. אגב, ותשאיר את הדבר, אני משלם מיסים כדי שתהיה משטרה, כדי שהביטוח יעבוד, זה חרת. איפה המשטרה? אז אני אגיד משהו לפני המשטרה. מה שקורה היום זה שאותם עבריינים כבר זה פשע מאורגן, ופה בעצם הבעיה. דיברתם על טובא, שם זה ממש, שם שני חבר'ה שהשתחררו, נעצרו לפני 3 שנים, היו בערך 20 שהסכימו לתת עדויות במשטרה. 4 מתוכם היו מספיק אמיצים להגיע לבית המשפט ולהעיד בבית המשפט. מתוכם רק אחד נעמד על דוכן העדים, וגם הוא שתק כשישב מול שני אותם ראשי ארגון פשע, והם שוחררו. עכשיו, הדבר הזה קורה גם בדרום, והיום כבר לא צריך לאיים. זאת אומרת, כל מי שהולך לעשות את הנזק, והיום החקלאי, אגב, זה לא רק חקלאי, זה גם קבלני אפר ובעלי חנויות, וכמעט כל עסק בדרום, הוא כבר יודע למי ללכת כשיש לו בעיה, ולבקש שירותי שמירה, והפרוטקשן בעצם קורה עם חשבונית, ועם תשלומי מס, ועם כל מה שצריך. איזה סכומים מדובר? מה בן אדם נאלץ לשלם מכיסו? זה מתחיל בדרך כלל באלפי שקלים בודדים, זה מגיע, נגיד, חניון אפר, בדרך כלל זה סדר גודל של 12,000 שקלים. בחודש. עכשיו, כן, עכשיו יש שומר, נגיד, אנחנו החלפנו עכשיו בלא מעט תאגידים חקלאים וקיבוצים, אנחנו החלפנו את הפרוטקשן. מה נאמר, תקשיב, אנחנו נשמור במקומכם. מסתבר שבסוף שמים מזכורת אחת או שתיים, בסוף עלות של 10,000, 15, 18,000 שקלים לחודש. אין שומר. אין שומר, כי הוא לא שומר, פשוט הוא... כל הפזורה, כולם יודעים ש... לשם לא מגיעים. שהספציפי, השבט הספציפי קיבל אחריות על המקום הזה, ולא מגיעים לפשוע, או שכן מגיעים כשצריך להעלות את המחיר, כי כל שנה צריך לחדש חוזה וצריך זה. אז הוא אומר, אני נאלצתי להתמודד עם הגנבים האיומים, מהשבט... עכשיו, שאלנו איפה המשטרה. אני רוצה להגיד משהו שאולי ישמע פה קצת פחות... אנחנו בדרך כלל יודעים גם להיות ביקורתיים. משטרת ישראל היום עושה מאמץ, אני אומר את זה, אני מזהה את זה בשנתיים, 3 האחרונות, מאמץ גדול. ועוד יותר בחודשים האחרונים. הבינו שיש פה בעיה אמיתית, ועושים מאמץ אדיר כדי לטפל בבעיה הזו. צריך להבין אבל משהו במשטרת ישראל ומגב, יש מודיעין לא רע בכלל, יש גם יכולת ויש עוצמה. בסוף, היום אני חושב שהבעיה הגדולה של משמר הגבול בעיקר, שהוא מי שאחראי על השטחים הפתוחים, על המרחב הכפרי, שהסדק שלו יחסית מצומצם, אין מה לעשות, זה מה שנותנים לו מבחינת התקציבים והתקנים. והוא גם הכוח הזמין הראשון שלוקחים אותו עכשיו לכל מקום. עכשיו יש הפגנות בכל הארץ, צריך כוח שמשטרתי זמין, זה מגב. אז מה שאתה אומר זה, אם יש הפגנות בכל הארץ, אז השטח מופקר. נכון. עכשיו, אני אגיד יותר רגע... סליחה, אני מבקש סליחה שלא תגידו, שמותר מחאה, זה בסדר מחאה, אבל הנה, עובדה. חלק מהמחירים... זה גם שמאלנים יש להם חקלאות שם. מה זה? לדעתי חלק גדול מהחקלאים שם. בדרום בחקלאות היא התיישבות העובדת. אני לא יודע מי מצביע מה, זה גם לא כך מעניין אותי באופן אישי. גם אם הוא שמאלני, אז חס וחלילה. אבל בסוף המרחב הכפרי, שמי שאמון עליו זה מגב, מגב נמצא יחסית עם מעט מאוד תקנים, ולכן כבר לפני הרבה מאוד שנים, ופה אני רוצה להציע פה איזה משהו, ואולי להשתמש בבמה המכובדת הזו, והראל בתור ידיד ותיק שלה, שאומר, מתנדב ושותף, בתוך בוס גרם, אתה תצטרף. אני רק מסייר איתכם, אבל הנה, ממחר אני מתנדב. אגב, ליד הבית שלי גם כאן אותו דבר. אנחנו קובעים, תקשיב, הנה, בקיבוצים, קובעים משמרות. באחד השבועות הקרובים אנחנו נצלם לילה שבירה עם בוס. הסוסים אנחנו כבר יודעים. עושה פויקה וזה, בדור אנחנו כבר יודעים. כי אסור לנו לאכול, לא אוכלים פחמימות. אני אגיד את הדבר הבא, והבנו את זה בשומר. תראו, בסוף, כמה שזה נשמע מוזר, מה שמנצח את העבריינות החקלאית ואת הפשיעה החקלאית, זה לא עוד שוטר ועוד נשק ועוד מעצר אלים. בסוף יש פה מאבק אמיתי על הקרקע. אגב, אני יכול להגיד אלפי שנים, בטח ב-120 שנה האחרונות. אתה יודע, למשל, המילה בעברית שוסים, שוסים, למשיסה, באה מהמילה המצרית שוסי. זה על אותם שבטים שהיו כבר אז קיימים, שפגעו בחקלאות המצרית על זה, השוסי. זה עניין תרבותי עמוק, אגב, אני אפילו לא נכנס אם זה פלילי או לאומני, זה לא כל כך מעניין. מה שמעניין זה התוצאה. בתוצאה לא מקבלים את הדבר הבסיסי שיש פה מדינה ריבונית, ובמדינה ריבונית מוסדות השלטון מחליטים מה קורה בקרקע. את הדבר הבסיסי הזה לא מקבלים. עכשיו... אז איפה, אני שואל, אתה אומר, המשטרה מנסה, רגע, בוא נתקדם, אתה מדבר וזה, עכשיו צריך בכל זאת לשאול שאלות. אתה אומר, המשטרה לוקחת את זה ברצינות. איפה נמצאים, בעצם, בסופו של דבר, הכל מתנקז לבית המשפט. תביעות, פרקליטות צריכה להגיש כתבי אישום, ובית המשפט צריך להתייחס לזה ברצינות. כמה מתייחסים לזה ברצינות? לצערי הרב, פה באמת הבעיה, ואני אגיד, בעבר השקענו הרבה מאוד מאמצים כדי לקדם חקיקה. כן. החקיקה מעולה. הבעיה באכיפה. והבעיה באכיפה שבעצם, לכאורה היית חושב שמי שמייצר את האכיפה, זה החוק אומר שצריך לעשות 1, 2, 3. בסוף מי שמייצר באמת את האכיפה זה המשפט. פסקי הדין מייצרים את האכיפה, כי יש פה reverse engineering. אם בחלק מאוד גדול מהמקרים לא מוגשים כתבי אישום, או שלא ניתנים עונשים, או שניתנים עונשים מגוחכים, המוטיבציה של כל רשויות האכיפה אחר כך לאכוף את הדבר הזה הולכת ויורדת. אני גם ראיתי אבל דוגמה בצפון, אגב, לידי, ליד קריית אתא, שהשתלטו על שטח, וזה הגיע לבית המשפט, ומה אמר בית המשפט? עבר כל כך הרבה זמן, זה כבר שלו.
ממש ככה, זאת הייתה התוצאה. אני מניח שאתה מכיר גם את הדברים האלה. מכירים. אני טועה, כי שוב, אני אומר, ברור, זה בעיה אסטרטגית. זה לא בעיה טקטית, זה בעיה אסטרטגית בכלל לגבי הנגב, ועל היחס שאנחנו מתייחסים לזה. האם, אולי כן צריך להעביר את זה, שזה מדובר בבעיה שיכולה, היא מסכנת את קיומה של מדינת ישראל? אני חושב שאתה צודק ב-100%. החקלאים יעזבו את השטח. אני אומר את זה ככה. המאבק, כמו שאמרתי, הוא מאבק על הריבונות של מדינת ישראל בשטחים הפתוחים. רק שנבין, השטחים הפתוחים הם 90% משטח המדינה. והחזית בהקשר הזה, או מי שעומד בחזית של המאבק הזה, זה החקלאים בסוף, כי הם מי שנמצא בסוף בשטחים הפתוחים. ולכן כשחקלאי נאלץ לכרוע ברך או לשלם פרוטקשן או לנטוש את אדמתו, הבעיה היא לא בעיה של החקלאי, היא בעיה שלנו. אני רק רוצה להציע פתרון בעניין הזה, ממש בקצרה. במשפט סיום, אנחנו נלווה את הסיפור הזה. אנחנו צריכים לגשר על הפער פה של לקוח אדם. אנחנו רוצים שיהיה לנו בעצם חטיבה דרומית וחטיבה צפונית במדינת ישראל של מתנדבים בשיתוף פעולה משמר הגבול, עם סמכויות ועם נשק ועם יכולות. אנחנו מגב רוצים אותנו בעניין הזה. יאללה, בוא נלך. אני פשוט פה צריך כל האנשים להצטרף לעניין הזה. וגם לסיקור. מה שמנצח זה... תמיד חלמתי על הקומטה הירוקה של... הנוכחות המשמעותית של אלפי ישראלים בשטח זה מה שנצח את האירוע הזה. תודה רבה. אורי ספיר, ידידי, תודה רבה. סמנכ"ל מבצעי השומר החדש, ורק הצלחה, ועושים הרבה טוב. תודה רבה. תודה רבה. ועכשיו אנחנו רוצים להגיד שלום לאלוף, לתת אלוף במילואים, אמיר אביבי, מתנועת הביטחוניסטים. ואנחנו מזמנים אותך היום בעקבות מאמר של תת אלוף רומן גופמן במערכות, שהוא מתאר בעצם את ההתמודדות של אלוף פיקוד מרכז רוני נומה בזמן אינתיפאדת הסכינים, אנחנו מדברים 2015-2016, עם מסר מאוד מאוד מעניין בועז במאמר, לפיו רוני נומה מקיים מדיניות, סוג של מדיניות עצמאית מול הדרג המדיני. הדרג המדיני אומר לו דברים, ורוני נומה מחליט שזה לא טוב לשטח עצמו ומקיים מדיניות אחרת. קראת את המאמר. טוב, קודם כל זה מאמר מאוד מאוד מקצועי, מאוד עמוק, מאוד רחב, שמנסה לתת איזה מסד תיאורטי להתנהלות שבין דרג מדיני לבין הדרג הצבאי, בעיקר המצביע הצבאי, מי שמוביל את המערכה, במקרה הזה דוגמה אלוף פיקוד מרכז. אני חייב להגיד שהמאמר הזה הוא לקח מספר דוגמאות, זה היה אחד מכמה דוגמאות, ובסוף באמת באמת המטרה שלו הייתה להביא איזשהו רעיון מסדר על ההתנהלות הזאת. עכשיו צריך להבין, ההתנהלות בין דרג מדיני לבין דרג צבאי, ופה אני אומר את זה כמישהו שהיה ראש לשכת הרמטכ"ל, ראיתי את זה מאוד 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 מקרוב, איך ראש ממשלה מתנהל מול רמטכ"ל, איך שר ביטחון וזה. זה לא אלה נותנים פקודות והם הולכים מבצעים. אלוף פיקוד הוא לא קבלן ביצוע. אלוף פיקוד מנהל את הידע על המרחב שלו, וזה ידע שנצבר לאורך שנים, ובעצם יש, נוצר פה שיח בין דרג מדיני לבין אלוף הפיקוד, והוא צריך לגשר על פערי הידע, הוא צריך לאפשר את המצב שבו הדרג מדיני מבין לעומק את הסוגיות. אבל כן. הוא גם צריך להיות קבלן ביצוע. הוא צריך להיות בסופו של דבר קבלן ביצוע, הדרג המדיני הוא זה שקובע בשטח. כן, אבל הדרג המדיני יש לו בדרך כלל שני מאפיינים. מאפיין אחד הרבה פעמים מדבר עמום. זאת אומרת, הוא נותן הכוונות כלליות כאלה שהצבא צריך לאבד אותם, ואז לבוא עם המלצות, להגיד, תראו, זה אופציה, זה אופציה, זה אופציה, ולשים כמה המלצות בפני הדרג המדיני. ולפעמים, ברגעים של, אתה יודע, מדובר על פיגועים, זה דברים קשים, ובסוף גם הפוליטיקאי מדבר לקהל שלו, זה לא רק לצבא, ואז פתאום נותנים לפעמים הנחיות מאוד מאוד נקודתיות, ואז אלוף הפיקוד אומר, רגע, שנייה, כאילו, אני פה מנהל מערכה באיזושהי תפיסה מסוימת, אני רוצה שתבינו את התפיסה הזאת עד הסוף. אני אגיד לך לאיפה זה לוקח אותי, רצועת עזה, צוק איתן. הדרג המיני עצר את הדרג הצבאי. הדרג הצבאי רצה להיכנס, ואני מזכיר לך את השטחי כינוס, הם יושבו שם יום אחרי. מה זה הדרג הצבאי? באיזה רמה? מחתים הם לא קובעים שום דבר. אני אומר, הצבא היה בתפיסה שצריך לתקוף, לתקוף מיד, ועמד שם, ולא עסקנו, זה בדיוק הפוך מהאירוע הזה. ככה שזה מראה שכן, כשהדרג הצבאי יודע לקבל את המרות של הדרג המדיני, כשהוא רוצה. כל הדרג הצבאי וגם במאמר, המאמר הזה נפתח באמירה מאוד ברורה. דרג צבאי ממלא הנחיות של דרג מדיני. זה לא הדיון בכלל. אי אפשר להגיד על רוני נומה, גם כמי שמכיר אותו אישית. שיש מקצוע משכמו במעלה. אי אפשר להגיד על רוני נומה שהוא לא ממלא הנחיות, בסדר? אבל כשאני אומר לא קבלני ביצוע, זה לא שאוקיי, זורקים משהו באיזה ישיבת קבינט, זה בישיבת קבינט אנשים זורקים כל מיני דברים. אבל אני אתן לך דוגמה למה שהיה שם, שמעניין. אני שוב, אני אומר, אני מתייחס לזה, אני תלמיד. אני רוצה להבין מה היה שם. אני לא קובע מסמרות. אבל אומרים, נגיד, הדרג המדיני אומר, אני אחרי פיגוע, אני רוצה כתר על כפר. אני רוצה למנוע רישיונות עבודה. אני רוצה להניש כדי לייצר סוג של הרתעה. במאמר אומר,
לפי תפיסת פיקוד מרכז תחת רוני נומה, זה לא נכון. עכשיו, השאלה, קיבלת ההוראה, האם אתה צריך לבצע, או שאתה ממחרך, אתה יודע, ממסמס את ההוראה ומייצר בעצם, כי אתה חושב שזה נכון יותר. לא ממסמסים, במקרה הזה מה ש... אני שואל אותך, אני לא יודע. במקרה הזה מה שרוני נומה עשה, הוא אמר, תראו, יש פה איזה פער בהבנה איך אנחנו מבינים את המערכה הזאת, אני עכשיו רוצה להביא את כל הקבינט לגזרה, אני רוצה שתראו את זה בשטח, אני רוצה שתדברו עם המפקדים, ובאמת אחרי שהתהליך הזה נעשה, הקבינט השתכנע ואמר, אוקיי, הבנו, הבנו למה אתם מתכוונים וזה, ובעצם ישאר את הפעילות. עכשיו תראה, בישראל יש משהו שכמעט לא קיים בשום מקום בעולם. יושב רמטכ"ל, בינו לבין שר הביטחון יש דלת, אחת. זה מסדרון. כאילו אתה, החיבור הזה הוא מאוד מאוד אדוק, הוא לא מנותק. המזכירים הצבאיים, הרלש, המזכיר, הם מדברים ביניהם ברמה של... היום יום כן. יש איזה בעיה, אתה שנייה חוצה את המסדרון, מדברים על זה, זה לא כזה מנותק, אתה יודע, זה מאוד מאוד מחובר הסיפור. מעניין, מעניין, יש פוליטיקה בהחלטות של הדרג הצבאי, במיוחד באירועים כאלה. כן, ניתן לך דוגמה, יאיר גולן על הדעותיו אנחנו יודעים, אבל בצבא הוא היה נראה הימני הגדול ביותר עם תוכניות התקיפה שלו. אז השאלה אם מכניסים את הפוליטיקה גם לצבא, אנשי הצבא עצמם אני שואל. אני חושב שפחות פוליטיקה, זה לא פוליטיקה, יש אגו, קודם כל. כל אחד מרגיש שהוא, אתה יודע, בעל הבית. בעל הבית, ויש לו את המומחיות, יש אגו, אבל בהחלט יש בצבא תרבות של מקצועיות. יש, תשמע, אני אתן לך דוגמה. ששר ביטחון מעביר איזושהי הנחיה, זה לא משנה באיזה שעה זה, 12 בלילה הוא מעביר הנחיה, זה מטופל באותה שנייה, ראש לשכת הרמטכ"ל מקבל את ההנחיה, מיד מוודא ביצוע. הצבא הוא גוף ממושמע במאפיינים שלו. אבל חובתו של הצבא, חובתו של כל איש צבא רציני, אם הוא חושב מקצועית שיש פה משהו לא בכיוון, או שיש פה איזה רעיון שלא לא משרת, הוא צריך להגיד את זה בצורה... אשכנזי זה בקבינט, אלו. אני רוצה לשאול אותך, אבל בכל זאת יש איזו תחושה, ושוב, יכול להיות שזה נכון, אתה יודע, יש יותר קצינים במועצה לשלום ביטחון, מאשר בביטחוניסטים, שאתה עומד בראש. סליחה, בביטחוניסטים היום יש 1,500 קצינים. אה, כן? 1,500, וזה, בסך הכל אנחנו קיימים 10 אבל חודשים. אבל אתה יודע למה אני מתכוון. אבל בוא נשים את הדברים שקרה באוסול על השולחן. אם אני אקח מטכ"ל אחרי מטכ"ל אחרי מטכ"ל בשנים האחרונות, נדמה לי שכמעט כולם נמצא שתומכים בסוג של פתרון של הקמת מדינה פלסטינית. היה במשך שנים ארוכות ירידה מרמת הגולן כדי להסתומת. אז יש מי שיגיד, הטיעון, התירוץ, לא תירוץ, הטיעון אומר ככה, בגלל שהם היו בלחימה, בגלל שהם ראו את המוות מול, את הלבן של האויב מול העיניים, אז הם יותר נכונים לפשרות ומבינים את מחיר המלחמה. אבל זה נשמע לי, אתה יודע, זה נשמע מוזר שבסופו של דבר הפיקוד הבכיר הוא סוג של משתכפל, כמו שהפיקוד בבית משפט עליון משתכפל גם כן באותה דרך. הם תמיד שיבוטים, לא? אני חושב שמה שקרה זה קודם כל שקצינים לשעבר שחושבים בצורה מסוימת, פשוט התארגנו והתאגדו. מה שקצינים שחושבים אחרת לא עשו הרבה מאוד שנים. עכשיו, ראית שברגע שהקמנו תנועת הביטחוניסטים, התאגדנו, זה כמו מגנט. יותר ויותר קצינים מתחברים לסיפור הזה, ואנחנו גדלים בקצב אקספוננציאלי. ובכל זאת, ותענה לי, למה באמת רוב אנשי הצבא במדינת ישראל, התפיסה שלהם של הסכסוך היא שצריך להגיע להקמה של... אז בוא רגע, נראה. יש לך 200 ומשהו קצינים ומפקדים למען ביטחון ישראל, שממוצע הגיל שלהם זה בערך 30 שנה מעליי. בסדר? Okay. זה דור אחר. יש שם דור מסוים שגדל על תפיסות מסוימות. אין לו שום משיכה לדור הצעיר. יש שם אולי איזה 3-4 קצינים. מה, בוגרי קרן וקסנר הוא כאלה? זה לא קשור. לא, מעניין, כי הוא אומר על דור אחר, זה דור קודם. אבל גם מאביב כוכבי הוא... במלחמת יום כיפור היה וקסנר. זה לא קשור לזה. כן, אבל לא בתפיסתו ימני כזה. זה דור אחר. שגדל על תפיסות מסוימות. הוא לא מצליח היום למשוך את הדור הצעיר יותר. כן, אני צעיר, כן. שנות ה-50, תוך העניין. לא מצליח למשוך אותם היום, והיום גדל דור שהוא התגלח על הטעויות שלהם. בסדר, אנחנו בחומת מגן, ביוש, בעזה, כל מה שהם חשבו, אנחנו הלכנו לתקן אחרי זה. הדור הצעיר, לא שם. מעניין. לא, האמת שזה שווה דיון בכלל על התפיסות של אנשי צבא, התפיסות לגבי האסטרטגיות, לגבי הפתרון. תודה רבה. זה דיון בהזדמנות. הנה, מה קרה? תודה. במקום להישאר בצבא,
ולהיות עכשיו, שהייתי מראה לך... הרמטכ"ל. סגן הרמטכ"ל, או רמטכ"ל. לא עם דעותיו, איזה סגן ואיזה רמטכ"ל. לא, יותר גדול ממני. יותר מבוגר ממך. כן. הוא מחזור... הייתי יכול להיות אלוף, בוא נגיד. היית יכול להיות עכשיו אלוף, והייתי מדבר איתך. כן, בוא תחשב שאני אלוף. אם היית אלוף, אבל היית שמאלני. אני בפטריוטי ברמטכ"ל, אבל. זה, אבל אני, אתה מחליף. את גנרל, אדמירל. אבל כולנו לקקנים. המכתב הראשון שהביטחוניסטים הוציאו לראש הממשלה על החלת ריבונות בביקה, בסדר? רוני נומה היה חתום עליו. אה, יפה. רק ש... לא, אני לא באתי בתלונות לרוני נומה, אני רציתי לברר את הנקודה. ינון, כן. שלום. ערב טוב. שלום! מה קורה? בסדר. וואי, היה בלגן עם החבר'ה בזה, משפחות שכול וכל זה. אהבתי, אבל אני גם לא אוהב את זה שעושים לצד. אני כאילו לא, אני אומר שיש פה אבל. מה אבל? ברור שזה מגיל. כל דבר כזה, אבל איפה אבל בא? אבל למה זה תמיד, למה הגינויים רק מהצד שלנו, שזה בצד השני זה כאילו... לא, כשאסף הראל רקד שם על הדם של יוני ואישה ידע... יוני מת, דיברת על זה אז בזמנם בפטריוטים. בסדר, טוב, הבנו, אבל צריך לגנות את הדברים האלה. אבל אנחנו בני אדם, אז אנחנו מגנים את זה, בטוח שראש הממשלה. יש גבול, לא, תפסיקו להשוות לנאצים, תפסיקו לפגוע בשכול, תודה, אוהב דקל. זה לא רק שכול צבאי, מביאים את המת מסרטן. זה לא עובר. לא לעניין, עד אומינם, גועל נפש. ומה עוד רציתי לדבר איתכם? יש... יש לנו, אתה יודע, תכתובות, ראית... לקקנים, מה... אנחנו כולנו לקקנים. רואה, הביא את, ה... את הסיפור של בועז היום, רוני מנה. מסרוני רוני מנה, גם כן סיפור מעניין. סיפור מעניין מאוד. אפי איתם נתעסק בזה. חשוב מאוד שאפי איתם ימונה. מי הראשון שכתב חשוב. על זה? אתה עוד ב-48 כתבת בדיוק. על זה. בדיוק, אני ב-48. אבל חשוב מאוד, אתה יודע למה? כי הם עושים לנו אינדוקטרינציה במשך עשרות שנים, שהלקח מהשואה זה שאנחנו לא נהיה נאצים. המדרון החלקלק, ככה הם קוראים לזה. אנחנו הקורבנות שלא נהיה נאצים, ומקבילים את מה שקורה עם הפלסטינים, למה שהאנשי הנאצים התייחסו ליהודים. יש ועדת חקירה, בני גנץ מקים ועדת חקירה. בושה וחרפה, זה חייבים למנות אותו, חייבים. תודה, מה עוד? ועדת חקירה, בני גנץ. תרשה לי, אני נכנס פה. ועדת חקירה על הצוללות, רק בעיה. עזוב אותך, נו. לא, צריך להסביר לצופים, שבגלל שמתנהל הליך פלילי לפני שימועים, אי אפשר לזמן את החשודים. כאילו זה ועדת חקירה. זה הכל פוליטי. פוליטיקה, בדיוק. תקשיב, ישי פרידמן מפרסם דבר מעניין מאוד על רע"מ. כן. כן, על זה שהם מחבקי מחבלים. כן, הרומן של ראש הממשלה. אז אני אומר לך, שעם כל הכבוד לאבאס, שמו, איך קוראים? מנסור אבאס. הוא לא קרוב ל... לא, זה לא קרובי. אוקיי. אבל אני רוצה שהוא יבוא... אם הוא מחבק מחבלים, אני נגד שיתוף פעולה פוליטית, או חד משמעית. אני לא רוצה לא מדובשו ולא מעוקצו. לא, בלעד ולא שבלעד. אוהב דקל. בסדר, זהו, אנחנו... יש לי עוד כמה, יש לי עוד זמן. יש לך, אתה יודע, יש לך עוד 40 שניות. בסדר, 40 שניות. במונחים של טלוויזיה זה נצח. בסדר. אם לא, אני יכול לחזור לאמיר אביבי, הוא יכול להם שלא. אגב, אתה יודע שמשה פלד, מוסה פלד, כותב לנו, דיברנו על השומר החדש, אז הוא כותב מאז הקמת השומר החדש, אני שומר ברציפות ובאהבה, ואתם מוזמנים לבוא איתי. לא, לא, אני אמרתי, אז הנה, יש לא מעט, כן. אנחנו הולכים לשמור, אנחנו הולכים לצלם, שומרים בלילה. בסדר גמור. צריכים לשמור על ארצנו. אין מה לעשות, צריך לשמור. אלוף ינון מגל, תודה רבה שבאת אלוף. תודה רבה. אלוף אראל סגל, תודה גם לך. אני לא, אני סמל ראשון. אז אנחנו הפטריוטים יד אחריכם. תודה רבה. תודה. סמל אולי. ביי ביי. שלום, ביי.